מנתיבות ישראל, עמוד למד ג', מאמר התורה וגאולה, פסקה א'. כן, המאמר הזה כשמו על התורה וגאולה, מהדתיות והמשיחיות ביהדות. הסברנו באריכות מה הכוונה משיחיות, אבל אפשר לנסח את זה במילים שלנו. מה אנחנו יכולים לעשות כדי שתהיה גאולה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי שיבוא משיח? זו השאלה הגדולה. שאלה א', האם בכלל יש דבר כזה גאולה? או שלנצח העולם והאומה התגלגלו ברפש של הבית? איך אפשר להביא? לא, של הבית, האם, ואם יהיה, האם זה תלוי בנו או לא? של הגימל, ואם זה תלוי בנו, הכיצד? מה צריך לעשות? זה ספר, זה אמרנו כמה פעמים, זה מסילת ישרים של מדינת ישראל. זה לא סותר מסילת ישרים של הפרט. לא רק זה לא סותר, זה קשור. אי אפשר מסילת ישרים של הכלל עם הפרט קרקוב. אי אפשר של הפרט עם הכלל רקוב. אבל מסילת ישרים של הפרט יש הרבה. אם כי יש הבדל. אם זה הפרט בתור פרט, או הפרט כחלק מן הכלל. אז יש גם פה מאמרים על בעמוד למד, כבר למדנו, אל היסוד על שמרת הלשון. גם בעמוד קוף מומחת, החסידות והדור. גם במסילת ישרים, שהוא ספר מסילת ישרים של הפרט, יש בכמה מקומות על הכלל. כמו המאמר הזה, החסידות והדור, שהוא דווקא בנוי על זה, על מסילת ישרים על הכלל. כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. צריך שניהם. במהלך האידאות של הרב קוק, בית ראשון, בית שני. בית ראשון, הכלל היה מתוקן, הפרט לא, שוך דמי ודוריון. בית שני, הפרט היה מתוקן. עסקו בתורה, עבודה ולמידות חסדים, הכלל היה מקולקל. בית שלישי, גם כלל, גם פרט. אם כן, אנחנו מתחילים פה, הפסקה הראשונה מדברת על תורה ודתיות, כי זה גם כותרת המשנה, הדתיות. תורה ודתיות זה אותו דבר או לא? זה מילה חדשה, דתיות. זה מבואר במהלך האידאות של הרב קוק.
אין בתורה המושג דתיות. מגילת אסתר בגלות כתוב בתורה אש דת למו, בסדר, אש דת, דת אש רמוז. אם כן, מה זה תורה ומה זה דתיות? התורה האלוקית ומצוותיה מקפת וכוללת את עניינו של עם ישראל כולו לכל חייו ואורותיו וקורותיו, אחת היא תמימה לכל פרטיה וכללותיה, דקדוקיה וגווניה, מקצועותיה וחלקיה שבכתב שבעל פה, כאחדות אחים של הנשמה האחת כולה, של האישיות האחת כולה היחידית וכן הציבורית והלאומית, לכל עליותיה וירידותיה, חליפותיה ותמורותיה, גילויי כוחותיה ופעולותיה מתוך אופייה של היצירה האלוקית המיוחדת לה. יסוד האחדות. התורה היא אחת והנשמה היא אחת. גם נשמת הכלל וגם נשמת הפרט היא אחת. והתורה, עוד מעט יגיד לנו, כוללת גם את הדתיות. אבל קודם, יסוד הכללות. התורה היא תורה אחת. לא משתנה ולא תשתנה. לעד ולעולמים. אחד מ-13 עיקרי אמונה. וכמובן גם בתורה, בהרבה פסוקים, שהתורה הזאת היא נצחית. אבל המציאות משתנה, נכון? אנשים טוענים צריך להיות מציאותי, צריך להתאים את התורה למציאות, להדריך את התורה על פי המציאות, טענת ידועות. לא נכון, התורה היא אמת מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. ריבונו שלם, הוא מכיר כל המציאות שהייתה, שהווה, הווה ותהיה, והתורה מקיפה הכל. לכן היא נקראת התורה. תורה, התורה, תורת החשמל, תורת מזג האוויר, תורת הבנים, תורת הבנות, תורת הילדים, תורת המסכנים, תורת הצבא, תורת הדור הזה, תורת דור אחר, יכול להיות. אבל יש התורה שכוללת את הכל. וריבונו של עולם הכין בתורה את כל הפתרונות של כל הבעיות עד סוף כל הדורות. צריך לשמור את הראש, כמובן. משה קיבל תורה מסיני. פרקי אבות, עמוד, אלו פרקי אבות, עולה תריה, חלק ב', עמוד קוף נ"ט. משה קיבל תורה מסיני. הוראה יצא לישראל. מה זה הוראה? הדרכה. מורה הוראה. זה כשר? זה לא כשר. זה נקרא הוראה. הדרכה. הכוונה. מה לעשות? הוראה יצא לישראל. לא חזון לב. חזון לב, אידיאל גדול, יפה, קדוש, טהור. אבל זה לא תורה לכל הדורות ולכל האנשים, לכל המצבים. חזון לב, יפה מאוד. לא תכונה של התייצרות
של התייצרות חיזיונית. כמו שאמרנו, חיזיון, חזון, אנחנו לא מזלזלים. חזון ישעיהו. הנה, חזון, חזון ישעיהו. כן, אבל חזון ישעיהו זה נביאים. הנביאים זה לא התורה. מה ההבדל בין התורה והנביאים? גמרא חולין קוף למדו ועמוד א', כי בגמרא כתוב שדברי הנביאים נקראים דברי קבלה. רש"י קיבלו לפי הדור, לפי המעשה. כלומר הנביא הוא מדבר בנתונים האלה, במצבים האלה, זה מה שצריך לעשות. ולכן רוב דברי הנביאים לא נכתבו, כי המצב הזה היה ולא. ואם נכתבו, זה בגלל שנבואה שנצרכה לדורות נכתבה. כלומר, קרה פעם דבר כזה, וישעיהו הנביא קיבל הוראה מהשם, אבל עוד פעם יחזור אותו מצב, לכן זה כתוב. אבל לא כל דברי הנביאים. 48 נביאים ששמותם מוזכרים ברש"י. מגילה י"ד עמוד א', פלוס, אומרת הגמרא, עוד כפליים מ-60 ריבו נביאים. אז היו עוד 1,200,000 נביאים שדיברו, אמרו דברים. נביא, מלשון ניב. אז איפה כל ה1,200,000,000 דברים? זה קדוש, זה טהור, זה חזון, אבל זה לא לכל הדורות. זה לעכשיו. אז ירמיהו הנביא אומר, לא למרוד בבבל. מכאן שבימינו צריך להיכנע לעיראק. ירמיהו הנביא אומר, תבנו בתים במצרים. נו, למה אתם לא... זה לפי המצב שהיה אז. אבל התורה היא כוללת כל המצבים. היא לא חזון לב, היא לא תכונה של התייצרות חזיונית, היא לא התרגשות נפשית. אנחנו לא נגיד התרגשות נפשית, כמובן רגשי קודש וכולו וכולו, התרגשות נפשית, פיוטים וסליחות, התרגשות נפשית, אבל זה עוד לא תורה. לא התורה של איזה מעמד. התורה היא בשביל מבוגרים, לא בשביל צעירים. צעירים, לא יודע, זה בשביל גברים, לא בשביל נשים. לא, זה לא מתאים לנשים. לא, לא, זה בשביל עם חופשי בארצו. זה לא בשביל הגלות. אמרו לי ירמיהו, גלות? לא צריך יותר לקיים תורה, אה? זה של ארץ ישראל. הוא אמר, לא, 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 לא. גם בגלות לקיים תורה. אבל אי אפשר מצוות להיות בארץ. בסדר, בסדר, מה שאפשר. אז הייתי יכול לחשוב, התורה זה בשביל ארץ ישראל, זה לא בשביל הגלות. או הפוך. כמו שהוגים, כופרים, אמרו, התורה זה טוב לגלות. זה שמר על עם ישראל. עכשיו ארץ ישראל אפשר לזרוק, אין צורך. אחד העם, מלך הכופרים, יותר ממה שעם ישראל שמר את השבת, השבת שמר על עם ישראל. הבנתם? לא צריך לשמור שבת, שטויות, אבל השבת שמר עלינו. זה נכון. לא, זה לא נכון. השבת זה נצחי, זה מוחלט, וכל התורה זה מוחלט. אז אפשר לומר ככה, אפשר לומר ככה. או איזה מעמד, או מעמדים נפשיים פרטיים.
התורה זה בשביל אנשים בישנים, לא אמיצים, לא במשברים, לא בלי משברים. אני במשבר, התורה זה לא בשבילי. אני לא במשבר, זה בשבילי. אני לא במשבר, זה לא בשבילי. התורה זה בשביל מסכנים, לא. אומר הרב שמשון רפאל הירש, לכן הכהנים צריכים להיות בלי מום. מה אכפת? מה זה משנה מום? שאנשים יגידו, טוב, נו, האדם הזה הוא בעל מום, הוא קצת סולע, קצת לא רואה, נסדר לו איזה ג'וב מתור רחמים, כהן בבית המקדש. לא. הכהנים, אנשים גדולים, גיבורים, גדושים. אז אפשר מלא מלא תיאוריות שהתורה היא בשביל זמן כזה, מעמד נפשי פרטי או כללי. עם ישראל בגלות מסכן, תורה. עם ישראל בגלות מסכן, לא, לא תורה. נכון? שם מיליון תיאוריות. הראויים ליחיד ולציבור, מעמד יחיד ציבור. לדור, זה ליחיד. לציבור לא, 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 לא. מה שכתוב בתורה פה זה ליחיד, זה לא לציבור. לא, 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 זה לציבור ליחיד. לדור, או לדורות. זה מתאים לדור הזה. זה לא מתאים לדור אחר. היה לנו, צריך, הגיע הזמן שהרבנים יהיו קצת מודרניים, יהיו מחוברים למציאות. זה לא מחוברים למציאות. קים, כל זה לא, עכשיו מה כן, קים, הוראה, הדרכה, נצרית מוחלטת, תורה המורה את המציאות, שמדריכה אותנו בכל המציאות כולה, המורה את החיים, איך לחיות, המורה את הנשמה, המורה את הגוף, את הגבייה, המורה את הפרט, המורה את הכלל, המורה את הדור, המורה את העולם, המורה דור, דורים, המורה עולמי עולמים. זה מורה כל העולם, כל העולמים, לפני העולם, ואחרי העולם, ובתוך העולם, את הכלל, את הפרט, את הדור, את הנשמה, ואת הגבייה, ואת הגוף. טוב לנשמה, טוב לגוף הזה. המורה את הדור, את הדורות. התור, מה שכתוב בספר הזה, המאמר הזה או המאמר אחר, זה בשביל אותו זמן או לא? זה תורה. נגיע זה לדורות. בספר הזה, במקום אחד, בהוצאה שלי זה עמוד סמכה, זה במאמר וממנה יבשע, פסקה 1, 2, 3, 4, 5, פסקה 5, ממנה יבשע המתחילה בימים הללו, שורה רביעית, אביהם של ישראל, הרב קוק, מורה הדור ודורות. אם זה תורה, זה לדור ולדורות. ראיתם את הספר מורה הדור ודורות? לא. באמת? אתם לא מתעדכנים. זה ספר של הרב גרינוולד שעשה אתמול. צריך לשמוע חדשות. מורה הדור ודורות. ספר על הרב קוק ועל הרב צבי יהודה. כי יש אומרים, הרב קוק, הרב צבי יהודה, אז הוא מוכיח לא נכון. הרב קוק, הרב צבי יהודה, אותו דבר. ספר חזה, נחמד. עוד לא קראתי, קיבלתי אותו בבוקר, בדרך לכאן. היה לו עוד פרק.
הכל זה דברים שהרב קוק אמר על הרב סיודה. הוא הוסיף כמה שורות מה שהרב סיודה אמר על הרב טאו. הרב טאו אמר לה להדיגת הבת. טוב, כזה דבר. אז התורה היא מורה את הדור ואת הדורות. עמוד, מורה עולה תריה, בית, עמוד, קוף נונטט. אם כן, מה כתוב כאן? התורה האלוקית, כמובן. התורה האלוקית, אם היא אנושית, אז היא משתנה, נכון. אגב, הניסוח הוא כזה. התורה, ככה אומרים החוקרים והכופרים, התורה עוקבת את המציאות. התורה צריכה לראות מה המציאות ולעקוב אחריה. לא, המציאות עוקבת את התורה. לא לסדר את התורה על פי המציאות, לסדר את המציאות על פי התורה. עיתונאי מראיין, כן. מה אתה אומר על זה? אני אומר אסור. אבל תראה, זה לא ככה. תגיד, אתה שואל אותי מה יש או מה צריך להיות? אם אתה רוצה לדעת מה יש, קנה לך עיתון, תדע מה יש. אנחנו אומרים מה שצריך להיות, איך צריך, אבל יש סתירה בין התורה והמציאות. ידוע, שמנו לב. אסור לשנות את המציאות, לא לשנות את התורה. אז זה תורה אלוקית. והתורה היא אחת. זאת אומרת, כל מה שיש בתורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ראשונים, אחרונים, ש"ס, פוסקים, הכל זה, כתוב בספר אורות התורה, אומר אחד, מילה אחד, אל תחד, משפט אחד. אפשר לתמצת כל התורה כולה בעשרת הדיברות. כל עשרת הדיברות בשתי הדיברות הראשונות. כל שני הדיברות הראשונות בדברה הראשונה, כל הדברה הראשונה במילה אחת, אנוכי. זהו, סיכמנו את כל התורה במילה אחת, אנוכי. אגב, יש אומרים במדרש שאנוכי זה מילה מצרית. במצרית אני אומרים אנוך, אבל התורה היא בעברית. טוב, נו, מילה אחת. גם יגר סהדותה, זה ברמית. חז"ל אומרים במדרש דבר כזה. משל לבן שבבית הסוהר, בסוף משתחרר, כי הוא גנב, לא יודע מה הוא עשה, דברים רעים. בסוף הוא משתחרר, ואבא שלו משחרר אותו. כמובן, הבן בלחץ, איך האבא יתייחס אליו. האבא אומר לו, מה שלומך, חבוב, רוצה שחטה? אז הוא יוצר איתו קשר. אז אותו דבר, יצא ממצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, במצרית, אנוכי. מה זה? לקשר. אמנם יש מדרש אחר, שלא שינו את לשונם. זה מחלוקת מדרשים. במצרים, בינינו, דיברנו עברית או דיברנו מצרית? מחלוקת. או דיברנו מעורבב יידיש, מצרית דיברנו. אנוכי, כל התורה אנוכי. אנוכי ראשי תיבות, אנא נפשי כתבית יהבית, זה מסכת שבת. אני בעצמי את הכתב נתתי. הכתב הזה זה ריבונו של עולם. אז התורה היא אחת, אמירה אחת. כמו שאדם נותן הרצאה שעה, טוב טוב, שמענו. מה, כמו שאומרים יידיש, מה הוורט, מה הוורט, מה התוכן המדריך של כל מה שאמרת? תסכם בכמה מילים.
מה הרעיון המדריך? אז התורה האלוקית ומצוותיה. יש תורה, יש מצוות. אדם יכול לטעון, אני בעד התורה. זה נרטיב. נרטיב הכוונה סיפור. רק אם אתה מדבר לטינית, זה יותר מכובד. התורה היא סיפור. לא נכון. התורה כוללת מצוות. המקפת וכוללת את עניינו של עם ישראל כולו. זה בשביל בגלות, בשביל ארץ ישראל, בשביל זקנים, בשביל צעירים. התורה זה לא בשביל אני צעיר, אני רוצה לטייל עם בנות של הסניף. התורה זה בשביל... לא, הזקן אלה והבנות מהסניף לא רוצות לטייל איתו, אז זה אסור, אבל זה לכולם. לכל חייו, צעיר, זקן, דורותיו וקורותיו. כל הדורות וכל הקורות. קורות זה מה שקורה. קרה גלות, קרה משפחה, מלחמה, קרה שלום. אחת היא תמימה. תורת השם תמימה. היא הכל מחובר ומאורג ומסורג לכל פרטיה וכללותיה, דקדוקיה וגווניה, מקצועותיה וחלקיה. שבכתב ושבעל פה. הכל אחד. יש לך אולי איזה ספר שמציין איך הכל אחד. כן? גמרא. המשנה אומר דבר כזה. רגע, משנה אחרת שם. זה בסדר. רגע, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה. הכל אחד. לפעמים אתה לא רואה שהכל אחד. כמו לגבי ישעיהו. אמרו החוקרים, היו שני ישעיהו. כי ישעיהו אוהב שלום, וחיטטו חרבותם לעתים. וישעיהו, הוא כותב, ואבוס עמים באפי, ורמסם בחמתי, ויז לארץ, מדוע דום מלבושך האדם. זה ישעיהו מלחמתי. אז ישעיהו. הוא שלום עכשיו, הוא כחניק, לא קשה, שני ישעיהו. עכשיו יש עוד ישעיהו אחד, שומר שבת מחללו. זה ישעיהו דוס, שומר שבת. ויש ישעיהו גר זאב עם כבש, זה ישעיהו שלום. אבל יש גם ישעיהו סוציאליסט, הגיעו ל-11 ישעיהו. שאלתי את ישעיהו הנביא, אמר לי, לא נעלב, מי ייתן כל עם השם ישעיהו? לא נכון, ישעיהו אחד, גם שלום, גם מלחמה, צריך. אז התורה היא אחת, הכל מחובר, הכל מקושר. זה לא אוסף. כמו שאומרים שוב החוקרים, שהיה אחד כתב שורה, חידור מישהו כתב עוד שורה, ואחד עוד שורה, ודדדדד. לא נכון. הכל מריבונו של עולם, אין מילה אחת שהיא לא מריבונו של עולם. וכל התורה שבכתב, כל התורה שבעל פה. הרי התורה שבעל פה אמר רבי, לא אמר ריבונו של עולם. מה אתה חושב שהבאיה הוא אומר דברים משלו? זה מריבונו שלו. איך? איך? תלמד גמרא, תראה איך. הכל אחד. דוגמה, איך הכל אחד? כאחדות החיים של הנשמה האחת כולה, של האישיות האחת כולה. אדם, יש לו נשמה אחת. אין לו כמה נשמות. הרמב״ם, שמונה פרקים, התחלת פרק א'. בנשמה הזאת, בכוח הנשמה אני מדבר, אני רואה, אני חושב, אני רץ, אני מתרגש, אני מבין, אני מדמיין. יש לנשמה הרבה פעולות, אבל זה נשמה אחת.
והנשמה מחיה את הכל. יחדות החיים של הנשמה האחת כולה, נשמת חיים של האישיות האחת כולה, חיים, אדם הוא חי, הרגל, האוזן, הקצה של האצבע, הלב, המוח, הכל חי, טק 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 טק, כל רגע, כל שנייה. יש כוח חיים אחד באדם, זה לא מכונה שיש חלקים שונים, האוטו, יש כזה, יש, לא, אחד של האישיות האחת כולה, היחידית, מבחינה ציבורית הלאומית. עם ישראל הוא נשמה אחת, נשמת האומה. מי שאומר שתי המילים האלה, נשמת האומה, מיד אהבת ישראל. אני לא אוהב את אלה, אני לא אוהב את הימנים והשמאלנים, ואני לא אוהב את הדתיים ואת החילונים והדתיים. הכל נשמה אחת. למה לא אמרת קודם? אז אני אוהב את כולם. כי כולם זה אני ואני זה כולם. נשמה אחת. של האישיות האחת כולה. היחידית בחינה הציבורית, הלאומית. בכל עליותיה וירידותיה. עליות וירידות זה אותה נשמה. אתה לומד בישיבה, אתה צדיק הדור, נשמה. אתה גונה בסוהר, נשמה. זה אותה נשמה. והנשמה מסכימה שתגנוב, היא לא מסכימה, אבל לא תמיד שואלים אותה. אבל זה אותה נשמה. זה אותו בן אדם. וצריך להתייחס בהתאם. לא אמרתי, לא הלכתי לזה בית הסוהר. אני מתייחס בהתאם. ירידותיה, חליפותיה, ותמורותיה. עכשיו אני בצבא. עכשיו אני בישיבה אחת, אני חבק, אחרי אני נשוי. אבל זה נשמה אחת. זה אותו בן אדם. יש בדיחה. מוזיאון. זאת הגולגולת של נפוליאון. בגיל 6 חודשים. זאת הגולגולת בגיל 2. זאת הגולגולת בגיל 10. זה שטויות. זה אותו נפוליאון. דור שנה עוברת ושנה באה, ונפוליאון לעולם עומד. עד שהוא נעלם. מגיע לו. חליפותיה ותמורותיה, גילויותיה, גילויי כוחותיה ופעולותיה. של הנשמה. נשמת הפרט עושה כל מיני דברים. נשמה אחת. נשמת הכלל עושה כל מיני דברים. שיבת ציון ובניין הארץ וצבא ולימוד תורה וגאולה כפי שנראה בהמשך. זה אותה נשמה. קשה לראות שלפרט יש נשמה. מאוד יותר קשה לראות שלאומה יש נשמה. אין אומה, זה אתה, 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 אתה. לא. זה אוסף של יחידים. יש כללות האומה. נשמת האומה והנשמה שלך היא סניף של נשמת האומה. רגע, וגם לאנגלים יש נשמת האומה? כן. דניאל, שר האומה, מלאך האומה. קארל גוסטב יונג, פילוסוף. פסיכולוג, תת מודע קבוצתי. אחרים אמרו, פסיכולוגיה ציבורית. יש אופי פסיכולוגי של האנגלי ואופי פסיכולוגי של הצרפתי, של העם הצרפתי, העם האנגלי. פסיכולוגיה של עמים. אז יש גם חוקרים גויים שהבינו שיש פסיכולוגיה של ימים. אבל אני אנגלי ואני רוצה להיות צרפת. זה פרט, ודאי אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל זה לא מבטל נשמת הכלל. הגרמנים, כותב יוליוס קיסר, שכתב ספרי היסטוריה, הם אכזריים. ואם רומאי אומר את זה, אפשר לסמוך עליו. לפני 2000 שנה אכזריים, עדיין אכזריים.
יש להם אופי אכזרי. אז מה, הם עבודים לנצח? לא לנצח. בסוף כולם בתים על הרזת את זה השם. אבל הם אכזרי. יש אופי של ערבים. יש אופי של אמריקאים. העם האמריקאי. יש עם ממושמע. יש עם עצלן. יש עם משורר. יש עם סדר ומשמעת. מי? הגרמנים הארורים. סדר ומשמעת. אז חבל, אולי נלמד מהגרמנים. חשבנו על הרעיון. היינו בגלות שם כמה מאות שנים, ולמדנו סדר ומשמעת, וזה נקרא יקים. היקים ספגו את הניצוצות של העם הגרמני. מסודרים, כמעט כל העשירים בארץ הם יקים. כמעט. הכלכלה הישראלית יקים. אבל אם אתה לא יקה, לא, לא, אל תתאבד. אתה יכול להתגייר להיות יקה. סדר, משמעת, חריצות, ארגון, נכון? מישהו רצה לשאול. הנה, הלא יקה הזה מתערב. נו. מה עם מדינות כמו שאין להם קשר אתני, כמו ארצות הברית? כן, זה נוצר. כלומר, אתה לוקח חמצן, לוקח מימן, ניצוץ, מים. זה ממש לא דומה לזה ולזה, בכל זאת זה מורכב. זה נקרא הרכבה מזגית. אז לאמריקה הגיעו אירים, אנגלים, גרמנים, לא יודע מה. והיה כזה קור, היתוך, וזה יצר את האמריקאי. אבל בי, שיש גוונים. לכן יש להם 50 מדינות. ויש אופי שונה מדינה למדינה. ויש חוקים שונים בכל מדינה. אבל כל החוקים צריכים להיות מותאמים לחוקה. אבל אחרי זה יש חוקים שונים. אתה רוכב אופנוע, חוק קסדה. במדינה